הייתה לי התלבטות במהלך הפרסומות, עם מי לפתוח, אבל רצינו לפתוח עם לימור, אבל נפתח עם, עם דוקטור רן ברץ. הטלנו מטבע דרך אגב. דוקטור רן ברץ, שבוע פוליטי ככה, ואני תוהה ביני לבין עצמי, איפה כל הרפורמות המשפטיות? בערב מיארה, גלי בערב מיארה, היועצת המשפטית, כבר מסמנת גבולות לממשלה, גבולות לשרים, ואני תוהה, כמה, אנחנו כבר 3.5 שבועות, כמעט 4 שבועות אחרי תוצאת הבחירות, תוליך אותנו לאן המערכת הזו הולכת. כן, אנחנו עוד לא יודעים מי מועמד להיות שר המשפטים אפילו, חשבנו. יריב לוין הוא המועמד. סמוטריץ' ידרוש את תיק המשפטים. לא חשבנו, היינו בטוחים. כן, ומסתבר שזה לא כל כך מעניין אותו. אם זה יהיה יריב לוין, אני הייתי רוצה לדעת איזה רפורמות מתוכננות. רוב הרפורמות שאני ראיתי, זה הדבר החשוב, כן, גלי בערב מיארה, אני חושב שהיא טועה בפרשנות, אבל יש סיכוי שדרעי יצטרך ללכת למאבק משפטי. אבל אני שם את זה בצד, היא מסמנת את עצמה במקום לא טוב, מאוד לעומתי. אחרי שהיא הייתה יועצת משפטית מאוד מתמסרת לממשלה הקודמת, היא לעומתית עוד לפני שהממשלה החדשה קמה. אבל מה שחשוב, זה באמת, מעל הכל, זה מי יהיה שר המשפטים ואיזה רפורמות הוא מתכנן להעביר. רוב הרפורמות שאני ראיתי היו מעט מדי ומאוחר מדי. אני חושב שצריך לעשות... מה זה שראית? שראית בעבר? את ההצעות שהציעו. מה שעכשיו. פסקת ההתגברות שדיברנו עליה הרבה, שאני חושב שהיא צעד בכלל שגוי, שמחזק את בית המשפט, וגם דברים אחרים. אני חושב שצריך לפתוח את כל הסיפור המשפטי בישראל מחדש. הייתה מהפכה חוקתית. סדרי המשטר במדינת ישראל השתנו. ואנחנו צריכים עכשיו לחשוב עליהם מחדש, לא לנסות לשים פלסטרים ולאחות דברים. אם אתה חושב עליהם, אתה לא תעשה כלום. יש מספיק פתרונות. אני, כל מה שאני אומר זה ש... תן שתי פתרונות שאתה רוצה, לימור תיתן עוד 4 ונראה את נסיים אותם. אחד שלדעתי הוא הכי חשוב מבחינת הפרדת רשויות, זה הקמה של בית משפט חוקתי. אין לך חוקה, מה זה תקים בית משפט חוקתי? נושאים חוקתיים נידונים בבית משפט עליון גם בהיעדר חוקה. זאת אומרת, הדיון מתקיים כבר, אנחנו יכולים להכחיש את זה כמה שאנחנו רוצים. בית משפט לחוקה, אני לא רואה בזה את הדבר המרכזי. בית משפט חוקתי שיוכל לפסול פסקי דין לא בסמכות של בית משפט עליון, זה כבר, עם תהליך שונה של מינוי שופטים, יפתור את רוב הבעיות הקיימות. דבר שני שאותו אני רואה שכן דורשים, שהוא חשוב למשילות, זה מינוי של יועצים משפטיים כמו מנכ"לים של משרד, זאת אומרת מינוי של השרים, אמון. של הממשלות, שזה מופיע משרות אמון. של אם זה יהיה, זה כשלעצמו כבר צעד מאוד חשוב למשילות. לימור, אם הליכוד לוקח את משרד המשפטים, זה איזה סוג של אמירה מאוד מאוד גדולה, לטוב ולרע. זאת אומרת, אם הם עושים, זה שלהם. אם הם לא עושים, זה על ראשם. אז בואי תקחי אותנו לאיזה עולמות אנחנו נמצאים שם, ובערב מיארה מסמנת מלחמה. כך אני רואה. כן, אז שלחו אותה לראות את החץ הראשון בעצם. הסיפור עם דרעי זה לא מקרי, זה מכוון כדי לתקוע טריז כבר בהקמת הממשלה, להכניס את המערכת לאיזשהו סחרור כבר מול בג"ץ, מול המערכות הללו. במקביל, כל הכוחות המסודרים להילחם באותו דבר, בפסקת ההתגברות, שאנחנו מבינים שזה, כן, זה הפינאץ ברפורמות שצריך לעשות, אז תבינו עם כמה... פינאץ? זה הכותרת הראשית? אני אגיד לך למה. זה הרעש הגדול. כן, את אומרת הפינאץ. אבל הם מספיק חכמים, לצערנו, בצד השני, כן, בגוש השמאל, הגוש הרק לא יודעת מה כבר, הם מספיק חכמים בשביל לדעת את השינוי ואת הרפורמות שרוצים לעשות, צריך לעצור כבר בהיוולדן, כן, כבר כשהן עוד עובריות. וזה מה שהם עושים. הם מכריזים על קטנה כחמורה, הם מוצאים את כל התותחים, עוד לפני שבכלל קמה הממשלה, עוד לפני שבכלל החליטו והודיעו מה הולכות להיות הרפורמות, בעצם הם נלחמים ברפורמות כמעט, הייתי אומרת, הכי בנאליות. אבל לימור, איזה רפורמות את היית רואה כמרכזיות? שעוד הסכים להם, אהרון ברק עוד הסכים הרי בזמנו לפסקת התגברות, אז עכשיו פסקת התגברות זה אויב המדינה. זה מדהים איך הם משנים את הכל ברגע שהם לא בשלטון. עכשיו, צריך להבין, כוחות על פוליטיים, תקשורתיים ומשפטיים פעלו כדי למנוע מן הימין לעלות לשלטון. וכוחות על יפעלו במהלך, בעזרת השם, קיומה, הקמתה של הממשלה הזאת. זה אומר שאם, ופה זה, הדבר הזה מתגלגל לדעתי לפתחה של כל חברי הממשלה, אם הם לא יבינו שהם צריכים להילחם בדיוק באותה עצמה מ-day one, אם יהיה פה מצמוץ הכי קטן עכשיו, ובדיוק הסיפור של דרעי, אם הם מצמצו בסוגיה הדרעי, אם הם מצמצו בסוגיה הכי קטנה,
הם לא יצליחו לחולל אף שינוי ארוך טווח. מה זה עם התמצאות? מערכת שלמה... אנשים מקשיבים לך ואומרים... זה אומר לשנות את החוק. אם הם מתעקשים, נניח שהפרשנות השגויה שמאסר על תנאי הוא גם מאסר, אז לחדד את החוק שמאסר על תנאי אינו מאסר. ילכו לבגץ, ילכו לבגץ, בגץ יפסול את החוק, פסקת התגברות. רגע, אבל אז אומר רד ברץ, אנחנו נורצים פסקת התגברות בחוק יסוד החקיקה, אלוהים גדול. אבל זה שני דברים שונים. יש את הרפורמה הכללית שצריך לעשות ואותה צריך לבנות, לדעתי צריך להחליט תוך שבועיים, מביאים לממשלה רפורמה משפטית משילותית רחבה, חוק יסוד החקיקה וכל מה שמתלווה לזה, ושינויים בתוך משרדי הממשלה, ומעמדו של היועץ המשפטי לממשלה, והפרדת הסמכויות ביניהם וכדומה, כל הדברים האלה דוברו רבות וארוכות. ובוועדת פיקוח על הפרקליטות. וגוף ביקורת משמעותי על הפרקליטות, בוודאי, והיועצים המשפטיים וכדומה, כל הדברים האלה ידועים, ואיך לעשות אותם, ובאיזה חוקים לעשות אותם, וכדומה. זה ברור שצריך להכין את התוכנית הזאת כמקשה אחת, אגב, להביא אותה, כמו שאמרתי בזמנו, הביאו ב-2003 את התוכנית הכלכלית כמקשה אחת, להביא אותה, להעביר אותה. ראיתי תמונת הליכוד שמוציא את המסמך שלו, זה בפנים? אבל עד אז, כל רגע ורגע, תהיה פה מלחמה על כל פסיק ופסיק. הליכוד, אגב, מה שעשה בשכל לדעתי השבוע, ויותר מאשר בשכל, אפשר להגיד, סוף סוף מישהו מדבר על הסוגיות הלאומיות הרחובות, הוציא מסמך שלם של סוגיות לאומיות, שיש שם את הסוגיות המשפטיות והמשילותיות, ולא רק סוגיות מגזריות. אנחנו הלכנו לבחירות, אני מזכירה לכולם, על זה. אם זה לא ישתנה, שום סוגיה ימנית אחרת כזו, במשרד החינוך או במשרד הבריאות או במשרד ההתיישבות, לא תשתנה ולא תקרה. ואכן, משרד המשפטים הופך להיות מרכזי בעיניי, במערכת. שלום לך, דורון כהן, עורך מעריב, הצטרפת אלינו לכיסא החם של אמיר אביבי. אתה יודע מה? בוא, תצלול אתה אל תוך העולם, אל תוך זירת, מה שנקרא, המאבק הגדול של לימור ורן סימנו לנו כאן כרגע. בלוני גז גדולים מאוד כדי לצלול לשם, זה עולם מאוד מאוד גדול. בלוני אוויר, לא גז. בלוני אוויר, בלוני חמצן, ברור, כן, אתה רואה, אני באמת צריך. תראה, מה שקרה כאן זה למעשה, מדברים כאן גבוהה גבוהה על רפורמות ועל כל מיני דברים שצריך לעשות, כרגע אפילו ממשלה לא מצליחים להקים את הדבר הכי אלמנטרי והמינימלי, לא מצליחים להקים, וזה לא מבשר טובות. זה דבר אחד. דבר שני, אני חושב שאחרי הבחירות האלה היה איזשהו שינוי, אין באטמוספירה ואין בדעת הקהל, שהדבר הזה שנקרא רק לא ביבי קיבל מעלומה חזקה, והיה שקט, ונתנו, הייתה לגיטימציה לנתניהו לעבוד לתקופה מסוימת, לא היו הפגנות. חושב שזה מתמסמס לא הלכו לבלפור, ואני חושב שזה מתמסמס. אני איתו. ואני חושב שהם לא ניצלו את האלם של המחנה השני, הם לא ניצלו את זה, וכרגע הם, כמו בכדורגל, יכלו להביא את ה-15 דקות הראשונות. מול שער. אני אומר... בליץ. ובסוף זה יגרר, ואני אומר לך שהממשלה תוקם, אני תרשה לי לאמר כאן, היא תוקם דקת 90 פלוס 7 דקות זמן פציעות, דקת 98 היא תוקם. מביא לנו מעולם הספורט, דני, את מה שאנחנו אוהבים, שהמומנטום, המומנטום שהוא מרכיב חשוב בכמעט כל ניצחון, המומנטום הזה הולך ועובד לנו. תראה מה שקרה עכשיו במונדיאל, הקבוצות שהצליחו להבקיע ב-20 דקות ראשונות לצורך העניין, הביסו את היריבות שלהם, מדבר על הקבוצות העדיפות. ואלה שלא, נתקעו, בסוף חלקן גם הפסידו. אז הסיפור כאן הוא ההתמשכות. בכל המקרים, אל תזרי לי מנחת. ההתמשכות. ההתמשכות של האירוע של הקמת הממשלה גורמת לכמה וכמה דברים. כמה וכמה דברים. אחד זה שהממשלה הזאת נראית עכשיו, אם היא תקום באמת, הרבה יותר פגיעה, הרבה פחות מאוחדת והרבה פחות רוצה בעצם ללכת בהתעקשות של המרכיבים השונים, נגיע למי השם, מי לא השם, ובכך שלא נוצל ההישג של הניצחון הזה של הימין, כדי לממש את מה שהימין רוצה לעשות בעצם. ובכך הפילוג הזה, תראה איזה עזוז הוא מעלה באופוזיציה עכשיו, בפילוג בין העניינים השונים. לגבי סיפורי המשפטים, אני לא מוכן משפטי רחוק מזה, אבל ברור לגמרי שכשיש ויכוח, אז היועצת המשפטית לממשלה, קודם על חיים הממשלה, ועכשיו הולכת נגד הממשלה הפוטנציאלית. ברור לגמרי, ויש דעות אחרות גם בלשכת היועץ המשפטי לממשלה, אצל המשנים, לגבי הסוגיה הספציפית. בוא נגיד לגבי המשנים, הדעות שלהם לא צריכות. לא יודע מה המשנים, אבל כן. לעניין המשפטי אני רוצה לומר דבר אחד. אני, להבנתי, הסיפור המשפטי איתו מתחיל ונגמר הכל. זאת אומרת, אם הממשלה הזאת תצליח לסדר את העניין המשפטי, כעדיפות ראשונה, כי זה תוקע את מדינת ישראל בהמון תחומים.
ביכולת של השרים לכפות את המדינות שלהם, ביכולת של הצבא לפעול, ביכולת לפעול מול הבדואים בדרום, ביכולת לפעול מול המשילות ומול הפשיעה. הסיפור המשפטי זה הסיפור, זה המוקד שתוקע את המדינה ב-20 השנה האחרונות, ואם אנחנו לא נטפל, ואני מקבל מה שנאמר פה, במקשה אחת, לא צריך לבוא בחתיכות, כי חתיכות זה דימום ארוך. צריך במקשה אחת להביא תוכנית ולהגיד, זה הכל במכה אחת. אז למה הם מפרגנים אחד לשני את התיק? כל אחד מפרגן, מפרגן בצלאל סמוטריץ' את התיק לליכוד, וזה מפרגן לזה. זאת אומרת, הדבר המרכזי... זה כמו איזה תפוח אדמה לוהט, כן? שמגלגלים אותו. אבל אני אומרת, יאמר לזכותו של הליכוד, הוא לא גלגל אותו. הוא לא גלגל אותו הלאה. מי שציפו ממנו לקחת את התיק, לא ביקש את התיק. משפט אחרון, דורון, ואנחנו מסיימים לפרסומות. כן, הדבר הזה זה... כדי לעשות את הדברים האלה, אתה צריך נבחרת מגובשת. סליחה שאני במות של מונדיאל. והייתה מגובשת. וזה לא... זה לא התחושה כרגע. זה לא התחושה שעולה כרגע. לא נראה שהולכת להיות נבחרת מגובשת שיכולה לעשות את הדברים האלה. מה שנראה לי, שכל מה שמעניין את השותפות הקואליציוניות, זה איך לא ליפול בבחירות הבאות. וזה הקו שמנחה אותם. היום הם הגישו בקשה שזה יהיה בעוד 5 שנים, לא בטוח שזה יהיה עד אז, אולי אפילו הרבה לפני.